טוב חברים אהובים, אנחנו בבוקר נפלא, אנחנו בבוקר יום חמישי, אחרי שאנחנו כבר שבוע שלם בתוך הסרט החדש שנוצר לפלנט הארץ. אני רוצה לברך את כל מי שהגיע היום, כי אנחנו הולכים היום לעבוד עם אחת הלהבות והקרניים העוצמתיות ביותר בפלנט הארץ, שיכולות להטיב עם כל המצב. כשאנחנו עובדים ביום יום בטלוס למוריה ישראל עם להבות הבריאה, אנחנו מורידים מהשמש המרכזית האחת, הלא היא מקור החיים בפלנטה הזאת, הייתה מאז ומעולם. השמש היא מרכז אנרגטי עצום, ואנחנו נמצאים עם השמש המרכזית בתוך הגלקסיה שלנו, וכמובן יש עוד גלקסיות ויש עוד שמשות רבות גם בשביל החלב בגלקסיה בו אנו נמצאים. מערכת השמש של ארץ ושל כל הכוכבים שסובבים אותה היא מאוד מאוד מיוחדת, היא מאוד מאוד עדינה, והיא שולחת לנו בדיוק ברטט המתאים את כל קרני הלהבות שנכנסות לפלנטה. אתמול התקשרה לאחת מהאימהות שראתה את השידור שלנו ועבדה עם הקרן של הריפוי עם הבנות שלה, ובמהלך הטיפול והריפוי הבנות שלה התחילו לרטוט ולראות והיא קצת נבהלה. הרגעתי אותה ואמרתי לה איך לטפל במצב עם הבנות וכיצד בדיוק לדעת לתמוך בהם, כי הילדים שלנו כל כך פתוחים שהם עובדים עם הקרניים, זה משפיע עליהם. אנחנו הבוגרים יודעים גם לעבוד עם קרני האור, והקרן היום היא להבת החיים והתחייה. הכתום זה האור, בדיוק אותו מרהה מהמם של השמש שזורחת ושוקעת, וכאשר הקרן הזאת נכנסת לפלנטה ונפגשת איתנו, אנחנו מתחילים לחיות מחדש, החיים והתחייה. ואנחנו בדיוק עכשיו נכנסים לתקופת האביב. בתקופת האביב הטבע יוצא מתוך השינה העמוקה שלו, שינה שכמו שאנחנו עכשיו בהתכנסות, הטבע היה בחודשי החורף בהתכנסות מרבית, ואנחנו כבר נראות שבוע שבועיים, וגם הקורונה תעלם, עוד שבוע שבועיים, הכל נפתח, הכל נברא, הכל מתרחב, ואנחנו נראה את האור הנפלא הזה מגיע אל החיים שלנו מחדש. החיים והתחייה זה בעצם בריאה מחודשת. והפלנטה בדיוק בימים אלה עוברת את תהליך הבריאה המחודשת שלה. הכל נעצר ואנחנו מתחילים ריסטארט. כולנו מודעים לזה. בהתחלה קצת לא הבנו מה קורה. קשה קצת להבין את השינוי המהותי, הדפוסים שאנחנו רגילים אליהם. אבל בואו ננשום עמוק ובואו ניקח את הזמן הזה להתבוננות פנימה ונבין. העצירה הזאת היא לשם צמיחה גדולה. היא לשם צמיחה ענקית בתודעה שלנו, היא לשם הבאת האור בצורה אפילו עוד יותר איתנה ויציבה, גם לחיים שלנו הרגילים, בתור מי שאנחנו, וגם ברמה התקשורת החוץ גלקטית, הרב-מימדית שלנו עם הרופאים הפיזיולוגיים. אז אורלי לואיס ג'ונס כבר ידע את זה לפני יותר מ-10 שנים, היא כתבה את הספר המופלא הזה שמופץ ב-15 שפות, ואני מאושרת שהוצאנו אותו שוב מחדש, וכל כך הרבה אנשים בימים אלה רוכשים אותו, ואתם גם מוזמנים לרכוש אותו דרך האתר. ספר שמביא את כל הידע ללהבות הקוסמיות החדשות, ומי שיש לו את זה ביד, אני כבר פותחת בעמוד 213, ובואו ניקח נשימה עמוקה. בואו ננשום עמוק היום את הקרן העוצמתית של להבת החיים והתחייה, להבה שבורת מציאות חדשה. בורד את הגופים שלנו מחדש, ואיתה אנחנו בוראים מחדש כל תודעה, כל יצירה, כל מחשבה עלי האדמה. אנחנו ב-21 לשלישי הולכים לעשות מדיטציה עולמית באנגלית ביום השוויון, כדי לעשות את השינוי ולאזן ולהביא את האור הנפלא לפלנטה. וברביעי לרביעי קיבלנו מסר לחגוג בטלוס ויליג' עם מיטב המורים בארץ, ואם אנחנו לא נוכל לצאת מההסגר, אנחנו נרגוג פה בתוכנית הזום ונעשה יום שעה של חלונות אור עם הרבה ידע של הרבה מורים נפלאים. אז זה החיים והתחייה, זה ההתגשמות וזה האור, אי אפשר לעצור. אף אחד לא יכול לעצור את ניצוצות האור. אז בואו ניקח נשימה עמוקה. ובשם אני הנני, אני מזמנת, וכל אחד יכול או יכולה לזמן אל החלל בואו נמצא, מהשמש המרכזית האחת, הגדולה, את קרני האור של אהבת החיים והתחייה, כתומות זהובות. ובואו ננשום עמוק ונרגיש את הקרניים נכנסות מצ'קרת הכתר,
וממשיכות ויורדות אל תוך התאים, הפרוטונים, האלקטרונים, אל כל הגופים שלנו. בואו ננשום את הקרן הנפלאה הזאת ונרגיש אותה פועמת בתוכנו. וכל אחד יכול לחזור אחריי בלב שלו. אני התחייה והחיים של חירותי הנצחית באור. אני התחייה והחיים של התבנית המושלמת של גופי הפיזי. אני התחייה והחיים של התבנית המושלמת של גופי הרגשי. אני התחייה והחיים של התבנית המושלמת של גופי המנטלי. אני התחייה והחיים של התבנית המושלמת של גופי האתרי. אני התחייה והחיים של התבנית המושלמת של גופי הרוחני. אני התחייה והחיים של התור והאהבה של המאסטרים הנעלים. אני התחייה והחיים של כוחות הריפוי של הלהבות המקודשות. אני הנני, אני הנני, אני הנני. ניקח נשימה עמוקה. ובואו נשלח מכפות הידיים ומכל האור הנפלא שנכנס להוויה שלנו, ונראה בין כפות הידיים את פלנט הארץ, ונשלח לפלנט הארץ את קרני לאהבת החיים והתחייה, ונראה אותה מתמלאת באהבה וברכות, ונראה את הקרון המתמוססת ונעלמת, ובואו נראה את כל העמים ואת כל האנושות מקבלת ריפוי ומתעוררת לתודעה חדשה, ערה של חיים ותחייה והתנהלות מאוזנת על פלנט הארץ. בואו נראה את כל זה קורה, ו-120-21 ימי השוויון מתחוללת תפנית נפלאה בפלנטה, והקורונה מקבלת מיגור, ועד הראשון באפריל יש עוד הטבה נפלאה, ובואו נראה את כולנו מהירים בחלון אור ענק ברביעי לרביעי לרביעי את כל הפלנטה, וכך קורה. בואו ננשום עמוק, והגופים שלנו מוארים, מחוסנים, ונשלח את כל האור הנפלא לכל הבניין שלנו, לכל שכונת המגורים שלנו, לכל המדינה שלנו, ונראה את האור הנפלא הזה. אני הנני, התחייה והחיים. ניקח נשימה עמוקה. אני רוצה להודות לכל האחים והאחיות ששומרים על התדר הנפלא בימים האלה הפשוטים, עם כל מסעות ההפחדה שמרגישים כל מיני מקומות. היום בערב בזום נמצא בטלוס למוריה, הלינק לזום, תיכנסו ונעבוד ביחד בתודעה ערה כשליחי אור אקטיבי. נמשיך לעשות את עבודת האור שאנחנו מיועדים ולמדנו בדיוק מאז השער הגדול שנפתח 2012 ל-2020, כי האור הוא רב והוא נושא את תעודתו מסביב לפלנטה ובכל היוניברס כולו. שיהיה האור, אנחנו נקראים. אני מברכת אתכם ליום נפלא, המון אהבה.